ערב טוב לכולם. אנחנו בעזרת השם נלמד היום נושא שקשור להכנות לפסח. זה שיעור שהעברתי אותו בשנה שעברה במדרשת תשובה. אמרתי שיש פטור למי ששמע, אבל יש גם הזדמנות לשמוע שוב, ובטח למי שזה חדש. בציר שבו אנחנו מתקדמים מדי שבוע, הדור שאחרי דורו של רבן יוחנן בן זכאי, דור התלמידים של רבן יוחנן בן זכאי, מה שנחשב לדור השני של התנאים, כשמדרגים או מספרים את זה כך, זה הדור של רבי אליעזר בן אורקנוס ורבי יהושע בן חנניה ורבי אלעזר בן ערך. היום נלמד על דמותו של רבי אליעזר בן אורקנוס, אולי על פן אחד בדמותו של רבי אליעזר, פן שהוא מיוחד במינו, ובמבט ראשון הופך את רבי אליעזר לדמות מאוד מאוד חריגה ויוצאת דופן, ואולי אפורה או שחורה, או לא יודע להגיד באיזה צבע לצבוע את זה. ובמבט שני, התרומה שדמות כזאת תורמת לעולם של התנאים, לעולם הרוחני שלנו, אי אפשר לתאר אותה בכלל. ואנחנו נתחיל את המסע שלנו לא מנקודת המבט של מי זה רבי אליעזר בן אורקנוס, אלא נתחיל את הסיפור שלנו ממה זה פסח. מה זה פסח? אחד הדברים שמאפיינים את הפסח יותר משאר החגים הוא ההכנות. החג עצמו טבוע במטבע של הכנות כבר מפסח מצרים. התורה מצווה על בני ישראל לקחת את קורבן הפסח בעשור לחודש. אף על פי שהחג עצמו הוא בי"ד בניסן. אפשר היה תיאורטית שהתורה תאמר, שהקדוש ברוך הוא יאמר לבני ישראל, תקריבו קורבן פסח, תשחטו כבש ב14. כמה זמן לפני תיקחו אותו? תעשו את החשבון שלכם. אם יום אחד מספיק, תיקחו יום, אם שעה מספיקה, שעה, אם צריך 10 ימים. תעשו את החשבון שלכם כמה זמן הכנות. אבל הקדוש ברוך הוא מקדיש תשומת לב לעובדה שהוא דורש מבני ישראל להתכונן לקראת הפסח. ואם זה לא מספיק, אז את הציווי הזה בעצמו הקדוש ברוך הוא לא אמר בעשור לחודש ולא ביום שלפני, אלא בראש חודש ניסן. כלומר, בראש חודש ציווי, כדי שבעשור ייקחו, כדי שבי"ד ישחטו. כדי שבי"ד בערב יאכלו אותו, בליל ט"ו יאכלו אותו, ויהיו מוכנים לקראת היציאה עצמה. ייתנו מאדם על המזוזות ועל המשקוף, יכינו את עצמם ליציאה לדרך. כל ההכנות האלה הם החג. הם חג הפסח. לדורות, התורה לא אומרת שצריך כל כך הרבה הכנות לקורבן, אבל היא כן אומרת שצריך לאכול מצות, והמצות האלה צריכות להיות שמורות. לשמור משהו זה גם להגן עליו, אבל גם לצפות. כשכתוב על יעקב אבינו ואביו שמר את הדבר, פירושו של דבר שהוא מניח את זה באיזה מקום, מפני שהוא מצפה שזה עוד יקרה. הכל או חלק, והציווי שמרתם את המצות, גם שוב, כאילו ציווי לא מחויב המציאות. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שנאכל מצות, הוא יאמר, בערב תאכלו מצות. אם הוא רוצה שהמצות האלה יהיו לא חמץ, הוא יגיד, לא תחמיץ. או לא ייראה לך חמץ. להגיד ושמרתם את המצות, פירושו שיש מצווה מן התורה, להכין את המצות בדרך מסוימת ששומרת עליהן. ממגע עם מים, רטיבות וכו'. והרעיון הזה הופך את העובדה שאנחנו מתכוננים לפסח בניקיונות, בהכנות, בקניות, בבישולים, ממשהו שהוא, כמעט הייתי אומר, כורח או תורח למשהו שהוא חלק מן המצווה וחלק מהחגיגה. אני לא בטוח כמה זה קולע לחוויה הבסיסית של כל אחד שמכין את הבית לפסח. יש מעט אנשים בעם ישראל שהחוויה שלהם בהכנות לפסח זה חוויה מרגשת, שהם עם בגדי החג מנקים או מבשלים. יש לרוב האנשים, החוויה של ההכנות לפסח היא בדרך כלל חוויה של עול, שלכל המקרה הטוב, נגיד את זה ככה, אנחנו בסדר איתו. התפייסנו איתו. אנחנו לא מנקים לפסח עם הקול של אמא או של סבתא, נו, מה עם זה ומה עם זה, ולא עם איזה נרבין עצבני כזה ממה שלמדנו בישיבה, או שאנחנו בלחץ או במתח. במקרה הטוב אנחנו בסדר עם זה. אולי אפילו חווים בזה איזו חוויה של התחדשות או סיפוק מהעובדה שהגענו ליעד, שהבית נקי ומוכן.
אבל מה לגבי האפשרות, כמו שמתאר אותה למשל האדמו"ר מפיאסצנה, הוא כותב את זה לילדים, הוא לא כותב את זה למבוגרים, אז אני לא יודע אם הוא גם מדריך כך את החסידים המבוגרים או רק את הילדים. הוא אמר, הכנות למצווה, כמו הכנות לתפילה, זה חלק מהמצווה. תאר לך את ההכנות לפסח, איך הלב מתרגש כשבודקים את החמץ, כשמנקים, כבר מריחים את הריחות של החג בעשיות שלפני. ואני לא יודע אם הוא ממש חווה את זה ככה בעצמו, שהוא מחנך אותנו לזה שאפשר לראות את זה ככה. בכל אופן, כשהתורה אומרת, ויקחו להם איש סלע ותבוא צל הבית 4 ימים קודם, וכשהיא אומרת ושמרתם את המצות, היא מדריכה אותנו להכנות לפסח. הכנות הן מצווה בפני עצמה, או חלק מן המצווה. ועכשיו, שהנחנו את הרעיון הזה, כרעיון כללי, בואו נציץ ונראה אותו בשני היבטים. היבט ראשון, תדלגו ממש למקור האחרון בדף, מקור מספר 13, מדבריו של בעל השפת אמת, האדמו"ר מגור, לפרשת בו. בפסוק, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, כתוב שבני ישראל יוצאים ממצרים, הם לא יכולים להתמהמה, וכתוב שהם לוקחים איתם את משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, את מה שנשאר מהאוכל, או שמשארת זה הכלי שבתוכו מכינים את הבצק, והם לוקחים אותם צרורות בסמלותם על שכמם. אמרו במחילתא, במדרש לספר שמות, וכי לא היה להם בהמות? למה על שכמם? אני נניח שהם לא הספיקו להתארגן, אז זה לא במזוודה. למה על שכמם? ועונה המחילתא רק לחבב את המצווה. למה הם לוקחים את המשארות שבתוכם הם לשו את הבצק לצורך המצות של פסח על השכם? כדי לחבב את המצווה. בבית של ההורים של נועה יש מנהג מהסבא והסבתא, אומנם מהצד של אמא, אבל המנהג אומץ לכל הצדדים, שבמהלך ליל הסדר עושים גם הצגה קטנה. אני לא מדבר כרגע לא על תחפושות ולא קיום רב רושם של להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, אלא על חלק קטן בתחילת ההגדה של פסח, שבו עורך הסדר לוקח שק עם מצה, מחזיק אותו על הכתף ואומר, כך עשו בני ישראל בצאתם ממצרים, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, ובני ישראל עשו כדבר משה. לא חשוב כרגע שהחלוקה של הפסוק היא משונה ככה, אבל ככה. ואז כל בני הסדר שואלים את האבא, מאיפה באת? והוא עונה ממצרים, ולאן אתה הולך? לירושלים. ואחר כך מעבירים את המצה לאמא, ואחר כך לכל אחד מהילדים. כך עשו בני ישראל בצאתם ממצרים, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם. וזה מחבב את המצווה, וחלק מסיפור יציאת מצרים, שותפות של כולם, טקס בפני עצמו. למה? יגיד השפת אמת, כדי לחבב את המצווה. כי הנה עיקר תכלית המצווה להיות נשאר ממנה רשימה באדם. תכלית המצווה, בעיני השפת אמת, היא לא המצה שאנחנו אוכלים. זה מה שישאר בבטן אחרי. אני לא מתכוון בבטן במובן של העיכול. אני מתכוון מה שישאר בלב, שתהיה נשארת רשימה באדם. מה העיקר של התפילה? מה שנשאר לי, נשארה איזה חותמת. מה העיקר של לימוד התורה, או של מצווה כזאת או אחרת? הרשימה. כמו שנאמר במקום אחר, במדרש אחר, פירוש, ומצוותיי תצפון איתך, איתך. פסוק ממשנה. הצפון של ליל הסדר לא נגמר בזה שמוציאים את האפיקומן שהצפנו, ועכשיו מחלקים אותו לסועדים. עיקר הצפון זה שהצפנו משהו מתחילת הסדר ומהסיפור בתוך הלב. כאשר עושים המצוות ברוב אהבה ותשוקה, נשארת הערת המצווה בנפש האדם. נקודה ראשונה אומר השפת אמת, אם אני רוצה שמשהו מהפסח יישאר איתי לאחר כך, זה תלוי בשאלה עם איזה רגש אני ניגש למצווה הזו. ככל שעושים את המצווה עם אהבה ותשוקה, ברוב אהבה ותשוקה, נשארת הערת המצווה בנפש האדם. תשאלו אדם, איך הוא זוכר את החתונה שהוא השתתף בה? איך אדם זוכר את החתונה שהוא השתתף בה אתמול, או לפני שבוע, או לפני שנה? טוב. כמה שהתרגשת לפני, בתוך כדי, ככה היא זכורה בך וחקוקה בך. כמה זכורה לך החתונה שלך? יש גם פן שזה טבעי, מפני שזה שלך, וזה משנה את החיים שלך.
אבל יש גם פן שהולך ונבנה לפי מידת ההכנות. אדם שהגיע ישר מתוך העבודה לתפילת ערבית, יצא לו תפילת ערבית. אבל הרשימו שהיא תעשה, היא קטנה. אבל אם שעתיים לפני כן הוא כבר היה מוטרד, והראש שלו היה מוטרד מהשאלה איפה אני אתפלל ואיך זה ילווה אותי, הוא יצא מתפילת ערבית עם משהו, עם ההשקעה הזו. כל שכן, על אחת כמה וכמה, אדם שהקדיש אפילו 5 דקות להתבונן במה שהוא הולך לקראתו. כך בתפילה, כך בהכנות לשבת, שבזכות ההכנה שנעשית ברוב אהבה ותשוקה, יש כוח לשבת ללוות אותנו גם אחריה. וכמו שאמרו, צדיק זכויותיו חקוקים על עצמותיו. השפת אמת לא מבין שכוונה למשהו סגולי, רוחני, קבלי. הוא מתכוון שיש אופן כזה שבו הדבר נחקק בעצמותי. וזהו שהיו שיעורי המצב והמאור צורות בסמלותם. רמז על הלבוש שנעשה על ידי המצוות. כאילו בשק של הבגדים יש מצה. כי המצה היא מעניקה לנו איזה בגד. היא מעניקה איזה לבוש לעצמנו. וכן מה שאמרו חז"ל על הפסוק, ויקחו להם איש צא לבית אבות אל הבית. למה הקדים לקיחת הפסח? לפי שהיו בני ישראל עירום ועריה מן המצוות. והיום כי ודאי עיקר המצווה היא צורך גבוה. וצריך האדם לעשות המצווה לשם שמיים בלבד. את המצווה עצמה למה עושים? לשם שמיים. אבל הכנת המצווה והתשוקה קודם המצווה ולאחריה מצד זה נעשה מלבוש הנפש, שהמצווה נותנת ברכה לפניה ולאחריה. בזכות העובדה שאנחנו מתכוננים לקראת השבת, השבת היא מתנת שמיים. אבל בזכות העובדה שהתכוננו לפני ועשינו הבדלה אחרי ומלווה מלכה אחרי, זה העניק למצווה שהיא כולה לשם שמיים איזה רושם, איזו אחיזה במציאות האנושית שלנו. והוא ממשיך עם הרעיון הזה, שירוגה המצווה טובים מגוף המצווה, ושהמצווה מלבישה ורצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ירבה להם תורה ומצוות, על ידי מה שאנחנו עושים בלפני, באחרי, אנחנו משאירים מקום למצווה להיחקק בליבותינו, בעצמותינו. השפת אמת, כדרכם של בעלי החסידות, מציע בפנינו איזו דרך רוחנית, להתכונן. כשאנחנו מתכוננים, אנחנו נותנים למצווה עוד איזה מעגל שלם, שהוא קודם למצווה, מבחינת הזמן, הוא מעניק למצווה איזה שהן מסילות בתוך העולם שלנו. ובזכות המסילות האלה, המצווה משאירה איזה רושם בעולם שלנו, באדם שבנו. הדבר הזה נכון בכל מקרה, בכל המצוות, ואולי בפסח אפילו יותר מבשאר המצוות. אבל כיוון שאנחנו זוכים ללמוד על רבי אליעזר, אנחנו ניכנס לעולם של ההכנות למצווה בקומה חדשה ונכבדה עוד יותר. והמשנה שנעסוק בה היא משנה מתוך מסכת פסחים. מסכת פסחים 10 פרקים שעוסקים בענייני הפסח, 5 פרקים עוסקים בענייני מצה, מרור וסיפור יציאת מצרים, ו5 פרקים עוסקים בענייני קורבן הפסח. הפרק השישי של המסכת הוא חלק מהפרקים שעוסקים בקורבן הפסח. למה קוראים לפסחים ולא פסח? זאת שאלה מצוינת. יכול להיות שזה קשור לעובדה שיש הרבה פסחים, כאילו פסח אחד בהרבה שנים פסחים. ויכול להיות, כך סובר המאירי, ששני חלקי המסכת היו פעם 2 מסכתות. פסח ראשון ופסח שני, לא פסח שני של יהודה לדעת, מסכת פסח השנייה, וביחד הם מסכת פסחים. אולי, כך סובר המאיר. או פסח לבתי מצרים ופסח לדורות. יכול להיות, רק במשנה כמעט לא מופיע פסח מצרים, הוא מופיע במשנה אחת מתוך כל 10 הפרקים, אז קשה להגיד שעל זה נקרא פסחים. על כל פנים... אולי גם העובדה שבני ישראל שלא יכלו לחוג את הפסח במועדו. על פסח שני. גם יכול להיות. פסח ראשון במובן הזה, ופסח שני שהוא הפרק התשיעי של מסכת פסחים. יכול להיות. בכל אופן, המשניות שנלמד תכף, הן משניות שעוסקות בהקרבת קורבן פסח בשבת. אם י"ד בניסן חל בשבת, כבר למדנו מהלל הזקן שמקריבים את הפסח בשבת. אלו דברים בפסח דוחים את השבת. שחיטתו, שחיטת הקורבן, דוחה את השבת, למרות שאסור לשחוט, זה אחת מל"ט אבות מלאכות. שחיטת קורבן הפסח דוחה את השבת, כמו קורבן התמיד, כמו קורבן מוסף. וזריקת דמו על גבי המזבח, גם היא דוחה את השבת. כך מקריבים קורבן, שוחטים אותו וזורקים את דמו על המזבח. ומיחוי קרביו והקטר חלביו, המעשים שבהם מקריבים את הקורבן על המזבח, או את החלקים שמקריבים על המזבח. אבל
צלייתו של הקורבן, בשביל לאכול אותו, צלי אש ומצות על מרורים יאכלו, את זה אמורים לאכול בליל הסדר, שזה כבר במוצאי י"ד בליל ט"ו. צלייתו לא דוחה את השבת, והדחת קרביו, השטיפה שלהם, אינם דוחים את השבת. כי את זה אתה יכול לעשות במוצאי שבת, הצלייה, אז נכון, אז ליל הסדר יתעכב עוד איזה שעה, זה בסדר. בינתיים תספר ביציאת מצרים, תאכל מצה ומרור, את הפסח תאכל טיפ-טיפה יותר מאוחר. יכול להיות שביום חול, כשפסח חל נניח כמו השנה, י"ד ביום שני וט"ו ביום שלישי, אפשר גם לשחוט ביום שני וגם להקריב ביום שני וגם לצלות ביום שני. אם קצת הכוכבים אפשר כבר לאכול את הקורבן, אבל בשבת תחכה למוצאי שבת. מה לגבי הרכבתו של השה, להרכיב אותו על הכתפיים כדי להגיע לבית המקדש? מה לגבי הבאתו מחוץ לתחום? וחתיכת יבלתו, קורבן בעל מום לא ירצה, אבל יש מומים עוברים שאפשר בקלות, איזו יבלת יבשה, שהסרה שלה לא תגרום לפגם, לא ירד דם, אבל הוא יהיה נאה יותר לקורבן. האם מותר להסיר את היבלת הזו בשבת? אומרת המשנה דעת תנא קמא, הרכבתו, הבאתו מחוץ לתחום וחתיכת יבלתו, אין דוחים את השבת. אבל רבי אליעזר אומר דוחים. והמשנה מספרת לנו שבנושא הזה היה משא ומתן, דין ודברים בין רבי אליעזר לחכמים. אמר רבי אליעזר, והלא דינו, יכול ללמוד בקל וחומר. מה עם שחיטה שהיא משום מלאכה, זה אב מלאכה מן התורה, דוחה את השבת? אלו שהן משום שבות, הרי כל חיתוך היבלת הזה הוא לא איסור תורה, הוא רק איסור שבות. הצלייה זה כן איסור. הצלייה כן, אבל הצלייה לא בטוח שהוא חולק. אני מדבר על הרכבתו, הבאתו מחוץ לתחום וחתיכת יבלתו. אלה שהם משום שבות לא ידחו את השבת. הרי זה איסור פחות חמור. למה שזה לא ידחה את השבת? השיב רבי עקיבא, יש כאן דין ודברים שלא נכנסתי אליו, דילגתי כמה מילים קדימה. השיב רבי עקיבא ואמר, זה ניסוח מאוד מאוד מיוחד. קורא שרבי אליעזר אומר, אמר רבי אליעזר, אמר לו רבי יהושע, אמר לו רבי אליעזר, השיב רבי עקיבא ואמר. אז זה היה תוכיח. אם אדם טמא וצריך להזות עליו מאפר הפרה האדומה בעזרת האזוב והמים החיים, היא מצווה להזות עליו כדי לטהר, ואם משום שבות, אין פה איסור תורה להזות על אדם אחר. זה בסך הכל הופך אותו מטמא לטהור, והשינוי הזה אסור משום שבות. ואינה דוחה את השבת. אף אתה אל תטמא על אלו שאף על פי שאין מצווה ואין משום שבות לא ידחו את השבת. אתה אומר לי קל וחומר משחיטה, אני אומר לך דמיון להזעה. אמר לו רבי אליעזר ועליה אני דן, גם על זה אני חולק עליך. ומה עם שחיטה שמשום מלאכה דוחה את השבת? אז זה שמשום שבות אני שדוחה את השבת. אם אדם טמא ובזה תלוי היכולת שלו להקריב את הקורבן, למה שלא יעזו עליו בשבת? ואז רבי עקיבא משיב לו, אמר לו רבי אליעזר עקיבא, הקראת מה שכתוב בתורה בין הארבעים במועדו בין בחול בין בשבת. אם נעשה כפי שאתה אומר, יצא שאי אפשר להקריב את הקורבן בשבת, והתורה אמרה הקרבת הפסח בין בחול בין בשבת. איפה היא אמרה את זה? בין הארבעים במועדו, יעשו בעצם את הפסח במועדו, ולמדו חכמים שבמועדו הכוונה היא בין בחול בין בשבת. אמר לו רבי עקיבא לרבי אליעזר, רבי, ילמדנו רבנו, הווה לי מועד לאלו כמועד לשחיטה. התורה אמרה במועדו על עשיית הפסח, על השחיטה, על ההקרבה, על האכילה. התורה לא אמרה במועדו על ההבאה מחוץ לתחום. את זה לא כתוב שצריך לעשות בשבת. אם לא צריך לעשות את זה בשבת, אז אסור לעשות את זה בשבת. אתה עושה את זה לפני. כלל אמר רבי עקיבא, כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת אינה דוחה את השבת. שחיטה שאי אפשר לעשותה מערב שבת דוחה את השבת. וגם הפוך. סוף המקור מספר 3. אחרי שבת לא דוחה. נכון. העיקרון הוא לא לפי רמת החומרה של המלאכה. העיקרון הוא לפי מידת האפשרות לעשות את זה לפני שבת או שחייבים לעשות את זה בשבת. רבי עקיבא אומר ודאי שהקרבת קורבן הפסח דוחה את השבת. אבל זה הקרבה. כל מה שחייב לעשות בי"ד בניסן אמרה התורה במועדו אפילו בשבת. אבל כל ההכנות שאפשר לעשות אותם לפני, להביא את הקורבן, להסיר לו את המומים, את היבלות, לדאוג לזה שילך לסכין, את כל זה תעשה לפני שבת. זאת באמת תהיה מדהימה. תוצאה של רבי עקיבא תהיה שיהיו אנשים שלא יקריבו קורבן הפסח במועדו. כי הם הגיעו עד יותר מהיום אמרנו בירושלים לפני שבת, הם לא הספיקו להגיד. נכון. אם זה רבי אליעזר, כולם יקריבו יותר
אנשים ירכבו במועדות, מצד שני. יש גם מחיר. העובדה שאתה אומר שיש פה דברים שאפשר לעשות אותם בשבת, זאת אומרת שאנשים גם להתקדם בדרך לעשות בשבת. יעשו דברים בשבת. עכשיו, זה מותר. עוד שאתה מגיע ואומר, תראה, בסוף זה יתגלגל, יש גם מדרות חלקלק, יעשו דברים אסורים, אבל הוא לא אמר את זה. אבל כל מה שאפשר לעשות לפני שבת, לעשות בשבת. האם זה כלול במה שלמדנו אצל הלל שהסכין בתוך סלו, שם זה קצת טריק. כלומר, שהסה ייקח את הסכין, כשתדחוב את זה בתוך הצמר, אני לא נשאתי את זה, והוא לקח את זה בעקיפין. אי אפשר להוכיח מה שהם עשו שם, אם זה מותר או אסור. ובזה בעצם המחלוקת. אבל אני רוצה להמשיך עם הסיפור הזה עוד שני צעדים קודם. זה נותן גם הכנה, זאת אומרת, אם אתה מתכונן לפני כן, כמו שאמרתם בשפת... רבי עקיבא בעד ההכנות לפני, מה חושב רבי אליעזר? תכף נראה. האמת היא שהמחלוקת הזאת רבי עקיבא לא רק בהלכות הקרבת קורבן פסח. גם במסכת שבת, מקום מסכת 4. אז בואו נראה מסכת שבת. מסכת שבת עוסקת כמובן בהלכות שבת, אבל הפרק ה-19 עוסק בהלכות ברית מילה. מפני שברית מילה דוחה את השבת. נקרא בפרשת השבוע שלנו, וביום השמיני ימול בשרו, ובתוכמים ביום השמיני, ואינו אוכל בן השבת. רבי יצחק אומר, אם לא הביא כלי מערב שבת, הוא בא גם סכין כדי למול את התינוק בשבת. מביאו בשבת, מעולה. א' מביאים את הסכין בשבת, גם דרך רשות הרבים, וגם מעולה, לא להסתיר. שכולם ידעו שאנחנו מביאים את זה לצורך מצווה של אוכל השבת. ובסכנה, מחסנו על פי עדים. אם יש סכנה מפני הרומאים, או סבו, מחסנו, אבל שעדים יראו שכיסינו את הסכין שלא ישתו שלוקחת את הכיס, זה דבר אסור. מאוד אמר רבי אליעזר. לא רק שאם לא הבאת את הסכין, תביא סכין בשבת, אם לא הכנת את הסכין, כורתים עצים, לעשות פחמים ולעשות כלי ברזל. מצידי, אומר רבי אליעזר, מייצרים את הסכין בשבת. אם אין לך סכין, לא רק שתייצר את הסכין, מצידי תכרות את העצים כדי להעביר אותם לעשות להם פחמים כדי לכרות את הסכין. מתי יעביר בקרה? לא, הם הביאו יעילים. לא הביאו מועד. לא הביאו מועד. סע לירושלים, לא הביאו מועד. לא הביאו סכין. סע לתל אביב, תקנה סכין. סע! בשבת, מגולה. אצל היצרן בבית, אצל הנפח. שפטת הנפח היא אחי. לעומת זאת, כלל אמר רבי עקיבא. אתם מכירים את הכלל הזה. כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת, אינה דוחה את השבת. מה פירוש? את הברית צריך לעשות בשבת כי זה היום השמיני, אבל את הסכין ביום שישי, ואת הפחמים מצידי ביום חמישי. מה פתאום בשבת? כל מלאכה שאי אפשר לעשותה מערב שבת דוחה את השבת. ומספרת לנו הגמרא, או הברייתא שמובאת בגמרא, שרבי אליעזר לא אמר את זה רק באופן תיאורטי. תנו רבנן, אומרת הגמרא בשבת בדף ק"ל, במקומו של רבי אליעזר היו כורתים עצים, לעשות פחמים, לעשות ברזל בשבת. מה זה במקומו? זה עושה רושם שזה חגיגי, ככה. טוב שלא אמרו להם. אין עם זה שום בעיה. יכול להיות שרבי אליעזר אפילו ישתדל שזה יקרה, אבל לכל הפחות הוא בוודאי לא ראה בזה שום מניעה, שום חולשה. אבל מה זה במקומו? בעירו. דעתו של רבי אליעזר לא התקבלה על ידי רוב החכמים, אבל אולי בלוד, עירו של רבי אליעזר, סבירות גבוהה של בלוד, שם כך נהגו לפעמים. מפה המקור. אמר רבי יצחק, עיר אחת הייתה בארץ ישראל שהיו עושים כרבי אליעזר, והיו מתים בזמנו. כלומר, לא בגיל צעיר. מה חושב הקדוש ברוך הוא על דעתו של רבי אליעזר? לא טוב. מה זה? לא מקבל. לא, להפך, מתים בזמנם בכוונה. מתים בזמן. ולא עוד, אלא שפעם אחת גזרה מלכות הרשעה גזרה על ישראל על המילה, ועל אותה עיר לא גזרה. אבל איזו עיר זה? לא אמרו את זה. לא. החשוב זה שהקדוש ברוך הוא כאילו חותם על זה. זה טוב, הם משקיעים בברית מילה שלהם. הם לא מתפשרים על ברית מילה. גם אם זה בשבת. כל מה שצריך לעשות כדי שברית המילה תעשה, לעשות. אבל זה מוזר, כי בתנורו של החנאי למדנו שהאישור של הקדוש ברוך הוא לא שייך. הוא לא הועיל, אבל גם שם הקדוש ברוך הוא הסכים עם רבי אליעזר. זה לא עוזר, גם פה, אם הוא היה יחיד, זה לא היה... במה שקשור אלינו, הלכה לא כמו רבי אליעזר, אבל כל מה שקשור לקדוש ברוך הוא. כאילו הגמרא אומרת רבי אליעזר, זאת עמדה רצינית, הוא אומר אותה בפסח, הוא אומר אותה בשבת לגבי ברית מילה,
הוא נוהג כך למעשה, וגם המציאות מגיבה בטוב. לא בשמיים. אבל אם רוב החכמים לא ככה... אז זאת לא הלכה, שלא תהיה טעות. היום אנחנו לומדים משהו שהוא לא כהלכה, הוא דעת רבי אליעזר. ועוד מוסיפה הגמרא ואומרת, דתניא, רבי אליעזר אומר, מנין מכשירי שתי הלחם שדוחים את השבת? האם מותר לאפות את שתי הלחם שמקריבים בשבועות בבית המקדש בשבת? נאמרה הבאה בעומר ונאמרה הבאה בשתי הלחם. מה הבאה אמורה בעומר מכשירים דוחים את השבת? כמו שקוצרים את העומר בשבת, אף הבאה אמורה בשתי הלחם מכשירים דוחים את השבת. מאיפה אנחנו יודעים שלולב וכל מכשיריו דוחים את השבת? דברי רבי אליעזר. סוכה וכל מכשיריו דוחים את השבת, דברי רבי אליעזר. איך חוגגים את סוכות? אתם תגידו לי, במוצאי יום הכיפורים הולכים לתקוע את היתדות הראשונות ולהתחיל לבנות את הסוכה. אצל רבי אליעזר חוגגים את סוכות? בסוכות. סוכה. מכינים לולב. מה זה מכינים לולב? חותכים את הלולב, קוטפים את האתרוג, עוגנים את הכל, ואם זה בשבת, זה ביום טוב, ואם בשבת, גם בשבת. ולקחתם לכם ביום הראשון, בחול או בשבת, ומצה וכל מכשירה דוחים את השבת. ללוש, לאפות, גם בשבת, שופר וכל מכשירה דוחים את השבת. כדי להסביר את דברי רבי אליעזר, לא שמרנית. לא, כי את לא יכולה לחשוב על משהו אחר. צריך להסביר את רבי אליעזר באחת משתי דרכים. אנחנו רבי עקיבא, מה אפשר לעשות? כל מה שאפשר לעשות לפני שבת, צריך לעשות לפני שבת. אבל אנחנו היום רגע הולכים למקומו של רבי אליעזר. רגע אחד. לעתיד, אולי לא יודע. גבוה, אבל לא לרבים. אולי. לא לרבים. רגע, לאט לאט. לאט לאט. אפשר להגיד שרבי אליעזר חושב שהשבת היא לא חמורה כפי שאנחנו רגילים. שבת! כל המצוות של יום טוב יחכו, אבל שבת. אנחנו הרי לא רק נעצרנו שם, נכון? לא נעצרנו שמכשירי המצה לא דוחים את השבת. גם את המצה, בדיוק. גם לולב אנחנו לא נוטלים בשבת, גם שופר אנחנו לא נוטלים בשבת. מה זה? בניית המשכן. ברור שיש לנו יסוד. ברור שרבי אליעזר צדק שלפחות נטילת הלולב דוחה את השבת בבית המקדש. רב יואל בן נון אמר פעם שהוא יכול לדמיין רבי אליעזר ואומר לחכמים, אני יודע, אתם עכשיו אומרים לי שמכשירי הלולב לא דוחים את השבת, אבל הסוף יהיה שגם הלולב עצמו אתם תגידו שלא דוחה את השבת, אתם כאלה שבתים, כאלה שומרי שבת, ודוחי מצוות, שגם את המצווה עצמה אתם תדחו בשבת. וצדק, אני לא יודע אם הוא אמר את זה, אבל זה ודאי יכול היה, זה קרה לנו, אנחנו הלכנו עם השבת עד הקצה האחרון. השבת מנצחת את כל הימים הטובים שלנו, את כל מצוות החג. אנחנו עושים גם, עושים קידוש, אבל לא תוקעים בשופר בשבת ולא נוטלים לולב. אצל רבי אליעזר זה לא היה קורה. נוטלים לולב ותוקעים שופר וחותכים את השופר ומתקינים אותו, כל מה שצריך. כאילו כמו בדרגה של בית המקדש, ששם עשו. ודבר שני, שכנראה גם הוא נכון, שרבי אליעזר חושב לא רק על שבת כך. הוא חושב שכשאתה אומר לולב וכל מכשיריו, זה מפני שהערך שהוא נותן להכנה למצווה, גבוה הרבה יותר ממה שהאינטואיציה רבי עקיבאית שלנו נותנת להכנות. הרמז לזה הוא במקום אחר במסכת שבת, הפרק הסמוך לפרק שלנו, עוסק בענייני יום טוב, ושם יש מחלוקת אחרת על השאלה האם מלאכת אוכל נפש דוחה את יום טוב, כולנו יודעים שכן, או גם מכשירי אוכל נפש. כלומר, האם מותר לשחוט בהמה כדי לעשות מנגל ביום טוב לחג כדי שהבשר יהיה טרי? מותר. לכל הדעות, זאת ההלכה. לכל הדעות מותר לשחוט ולצלות. האם מותר להשחיז סכין ביום טוב כדי לשחוט את הבהמה ולצלות? לרוב הדעות לא. אבל לדעת רבי יהודה, שאולי למד את זה מאבא שלמד אצל רבי אליעזר, כן. מכשירי אוכל נפש הם כמו אוכל נפש ביום טוב. ומכשירי המצווה הם כמו המצווה בשבת. אז זה כאילו מלכתחילה אצלו, לא בדיעבד? כן. ועכשיו נלך לצעד הבא, והוא חשוב לא פחות. מספר לנו הירושלמי סיפור מדהים. 13 שנה עשה רבי עקיבא נכנס אצל רבי אליעזר ולא היה יודע. בירושלמי כתוב רבי אליעזר, כמו שאומרים בישראל, כאילו הירושלמי הוא לישנא קלילה. לייזר, רבי אליעזר, לא שמעת את האלף, בולעים את המילים, בולעים את האותיות. בבבל מקפידים, רבי אליעזר, ולא היה יודע בו, רבי עקיבא לומד אצל רבי אליעזר 13 שנה, רבי אליעזר לא יודע מי זה רבי עקיבא. כלומר, אולי הוא יודע מי הפרצוף, הוא יודע מי הבדלות, הוא לא מכיר בגדולתו של רבי עקיבא. וזוהי, אומר הירושלמי, תחילת תשובתו הראשונה לפני רבי אליעזר. פעם ראשונה, כי ראינו במשנה, השיב רבי עקיבא ואמר, השיב
פעם ראשונה שרבי עקיבא מצביע ואומר יש לי קושיה. אחרי 13 שנה, שרבי עקיבא לומד ושותה בצמא את דבריו של רבי אליעזר, פעם ראשונה שהוא מצביע ואומר יש לי קושיה. השיב תשובה כמו תיובתא בגמרא, קושיה חמורה. אמר לו רבי יהושע, חברו של רבי אליעזר לרבי אליעזר, הלא זה עם אשר מאסת בוצנה אתה וילחמו. זה פסוק שלקוח מהסיפור של אבימלך בשכם. אבל לענייננו, הוא אומר רבי אליעזר, עכשיו בוא נראה אותך מול התלמיד שגדל אצלך. המחלוקת הראשונה שהייתה בין רבי עקיבא התלמיד לרבי אליעזר הרב, הייתה בנושא הזה. מה מיוחד במחלוקת הזאת? הבבלי מקצין את המחלוקת הזו, כשהוא אומר עליה סיפור אחר. השיב רבי עקיבא ואמר, אז את תוכיח תניא, אמר לו רבי אליעזר, עקיבא, בשחיטה השבתני, הקושייה שהקשת עליה הייתה בענייני שחיטה, בשחיטה תהא מיתתו. של מי? של רבי עקיבא. וואי וואי. אמר לו רבי, אל תחפירני. הוא התקשה באיזה אסור לשאול ככה. להקשות. אסור להקשות. זו שאלה, בסדר? שאלה רצינית מאוד. בת שבע, התלמידה של רבי עקיבא אני שומע, נכון? אנחנו היום רבי אליעזר. אמר לו רבי, אל תחפירני משעת הדין. עכשיו אל תערב את הנושא של מה יהיה בסופי. תענה לשאלה. כך מקובלני ממך, זה שבותי ואינה דוחה את השבת. אני אומר לך בשם מסורות שקיבלתי ממך. אני עושה איזה הקש בין שני נושאים. אבל אתם שמים לב שהירושלמי לוקח אותנו אחורה ואומר, שימו לב, זאת, עד עכשיו רבי עקיבא למד כתלמיד בפני רבו, הכל הוא מקבל. פעם ראשונה שהוא מקשה. הבבלי לוקח אותנו לקצה ואומר, בגלל הקושייה הזאת רבי אליעזר מאחר, מקלל, אומר לרבי עקיבא, תדע לך, שבזה הרגע גזרת על עצמך מיתה בייסורים. עכשיו בוא נקרא על רבי אליעזר. זאת קושייה, היא תסתובב איתנו עוד כמה דקות, נתחיל מהתחלה. 5 תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי והיו לו רבי אליעזר בן אורקנוס ועוד 4. הוא היה מונה שבחן רבי אליעזר בן אורקנוס בור סיד שאינו מאבד טיפה. כל מה שאומרים בבית המדרש רבי אליעזר קולט, הוא לא מאבד אף טיפה. הוא היה אומר, רבן יוחנן בן זכאי היה אומר על רבי אליעזר, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים ואליעזר בן אורקנוס בכף שנייה, מכריע את כולם. הידע של רבי אליעזר מכריע את כל החכמים. למה זה אתם לא אומרים לי וואי? תחשבו על זה. גם זאת נבואה נוראית. יום אחד יבוא, רבי אליעזר בן אורקנוס יהיה בכף אחת, וכל חכמי ישראל יהיו בכף שנייה. הוא יכריע את כולם, אבל הוא יישאר לבד. ינדו אותו על זה. תנוע בן אדם. מעשה ברבי אליעזר, מסכת סוכה דף כ"ח עמוד א', ששבת בגליל העליון. שואלים אותו שם שאלה בהלכה והוא מתחמק. הוא אומר להם תשובה בהגדה. שואלים אותו את אותה שאלה שוב, והוא שוב מתחמק לדבר אגדה אחר. הוא אומר לו מה עם השאלה? הוא אומר להם לא שמעתי. לא שמעתי מה התשובה לשאלה שלכם. לא שמעתי את השאלה, לא שמעתי את התשובה. אמרו לו כל דבריך אינן אלא מפי השמועה. אם לא שמעת, תסיק. תלמד ממה כל דבריך אינם אלא מפי השמועה. אמר להם, הזדקקתוני לומר דבר שלא שמעתי מפי רבותיי. זה דבר שלא שמעתי ואני אגיד לכם עכשיו. לא תשובה הלכתית, אלא תשובה לשאלה הזאת. האם כל דבריי מפי השמועה? התשובה היא כן, זה דבר שלא שמעתי מפי רבותיי. מימי לא קידמני אדם בבית המדרש. ולא ישנתי בבית המדרש לא שנת קבע ולא שנת ארעי. לא נמנמתי ולא נרדמתי. ולא הנחתי אדם בבית המדרש ויצאתי. לא הפסקת קפה, ולא הפסקת תה, ולא טלפון, ולא שחתי שיחת חולין, ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי מעולם. רבי אליעזר נמצא בבית מדרש ראשון, לצורך העניין, יוצא אחרון, לא מפסיד אף רגע, כל מה שקורה בבית מדרש הוא שונה. הוא קונה. בורסות. והוא בורסות שלמה בטיפה. והוא לא מוציא כמו בור, מסוים. אין חלחול ממקומות אחרים, רק מה שנקלט נקי. לא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי מעולם. וכך רבי אליעזר מתהלך בעולם, שהוא קלט את כל תורת רבן יוחנן בן זכאי, שקיבל מהלל ומשמאי, שקיבלו משמעיה ואבטליון, שקיבלו אחורה עד לאנשי כנסת הגדולה ועד למשה רבנו. כל התורה, כפי שהתקבלה מסיני, נקלטת בבורסות שאינו מאבד טיפה. באחרית ימיו, אחרי נידוי, ארוך שנים, ניגשים לרבי אליעזר, והתניא, מסכת סנהדרין בבבלי, כשחלה רבי אליעזר נכנסו רבי עקיבא וחבריו לבקרו. הוא יושב בכינוף שלו, והם יושבים בטרקלין שלו. אותו היום, ערב שבת היום. ונכנס אורקנוס, בנו של רבי אליעזר, לחלוץ תפילה. כי בשבת לא מניחים תפילין. אז הוא נכנס לעזור לאבא המבוגר והחולה, לחלוץ את התפילין.
גער בו רבי אליעזר ואורקנוס בנו ויצא בנזיפה. אמר להם לחבריו, הבן אומר לחברים, תראו, כמדומני שדעתו של אבא נטרפה. אבא כבר לא לגמרי צלול. קורה, זה בסדר, זה... לא מוכרחים. אמר להם דעתו ודעת אמו נטרפה מהכינוף, הוא שומע שהבן אומר ככה, הוא אומר, אני, הוא ואמא שלו. איך מניחים איסור סקילה ועוסקים באיסור שבות? תדליקו נרות, זה איסור סקילה לעשות בשבת. אחר כך תבוא לכם להוציא את התפילין. כיוון שרוח העם שדעתו מיושבת עליו, זה רבי אליעזר שאנחנו מכירים. מה זה מיושבת? חדק את העם. נכנסו וישבו לפניו מרחוק 400. נכנסו וישבו לפניו כי הם רוצים להיפרק. מרחוק 400, כי הוא בנידוי. הסיטואציה היא לא נתפסת. אמר להם, למה באת? אמרו לו, אתה הולך למות? להיפרד? להתיר את הנדר? ללמוד תורה בא. הוא לא מוותר להם. אמר להם, ועד עכשיו למה לא באתם? אם באתם ללמוד תורה, איפה הייתם? אמרו לו, לא היה לנו פנאי. זה גם ללכת בדרך מנומסת, אבל הם לא אומרים לו אתה מנודה, ולא אומרים לו אנחנו לא יכולים. אבל הוא ידע שהוא מנודה. הוא ידע שהוא מנודה, הוא מוכיח אותם, הוא לא שואל אותם בשאלה תמימה. של ילדים בגן, מה עם התורה? לא בגללכם ולא בגללי, מה עם התורה? אמר להם תמה עניים ימותו מיתת עצמם. תדעו לכם, שעל העבירה הזאת, על הנידוי הזה, על האובדן של התורה שהולך לאיבוד עם מותי, כיוון שלא למדתם ממני את התורה, תמה עניים ימותו מיתת עצמם. אמר לו רבי עקיבא שלי מה הוא? אמר לו שלך קשה משלי. ועכשיו נתן רבי אליעזר את שתי זרועותיו והניחן על ליבו. אמר אוי לכם שתי זרועותיי שהן כשתי ספרי תורה שנגללים. נגללים הכוונה הם היו פתוחים, אפשר היה לבוא ללמוד. עכשיו הם נסגרים. הולכים לגניזה. הרבה תורה למדתי והרבה תורה לימדתי. הרבה תורה למדתי ולא חיסרתי מרבותיי אפילו כחלב המלקק מן הים. אני מעדיף לפרש הכוונה, לא החסרתי כלום. כל הים שהם קיבלו נעצר בתוך הבור שלי. והרבה תורה לימדתי ולא חיסרו לי תלמידה למכחול בשפופרת. אני כאילו טבלו מכחול בתוך השפופרת של הצבע והוציאו. זה מה שלקחתם ממני. כל השאר נשאר. לפני מותו הם שואלים אותו עוד שאלה הלכתית, אני רואה שאנחנו כבר לא נספיק, אז אני מדלג לשורה האחרונה. עמד רבי יהושע, יצאה נשמתו בטהרה, 4 שורות מהסוף. יצאה נשמתו בטהרה. המילה האחרונה שלו הייתה טהור, יצאה נשמתו בטהרה. עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, הותר הנדר, הותר הנדר. עכשיו מתירים את הנידוי. למוצאי שבת פגע בו רבי עקיבא מן קיסרי ללוד. בדרך. היה מכה בבשרו עד שדמו שוטט לארץ, פתח עליו בשורה ואמר, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. הרבה מאוד יש לי ואין לי שולחני לארצות. פטירתו של רבי אליעזר בן אורקנוס היא בערב שבת, בתפר שבין חול לשבת. והם עוסקים איתו בשאלה של טומאה וטהרה שלא ניכנס אליה, ובשאלה איך ימותו. הוא אומר להם, אתם לא תמותו מיתת עצמכם. אתם תמותו באיסורים שמישהו יעשה לכם. יהיו גזרות נוראות. זה יקרה, זה יקרה. זה מטלטל אותם כי זה קורה, זה הולך לקרות. אבל רבי אליעזר עצמו איך הוא נפטר? בשקט. הוא צלול, הוא בבית, הוא אומר את האור, עטוף במשפחה שלו, והחברים באו להיפרד. יש שם קושי. הם שני מסלולים. ורבי אליעזר מת, מיתה נשיקה. רבי עקיבא לעומתו, כולם מכירים, גם הוא מת מתוך השם אחד, ואהבת. אבל איזה הבדל, כשסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. אבל עדיין אמר, מתי יבוא פסוק זה והקיימנו? זאת אומרת, היה לו איזה... הוא רצה את זה. מה זה רצה? הוא לא רצה שיהיה לו איסורים. הוא רצה להביא לידי ביטוי את העובדה שמסירות הנפש אפילו נוטלת את נפשך. המחלוקת הראשונה בין רבי אליעזר לבין רבי עקיבא הייתה מחלוקת על שחיטה. אבל זה לא רק הסמליות של השחיטה. המחלוקת הייתה על השאלה, מה היחס בין הפרוזדור לבין הטרקלין? מה היחס בין ההכנה לבין המימוש? בין המכשירים לבין המצווה?
בין ההכנות לשבת לשבת, בין ההכנות לעולם הבא לבין העולם הבא, בין התלמיד לבין הרב. רבי אליעזר חי את כל חייו בלי שום חידוש. הוא לא נותן לתורה כלום. הוא לא עונה על שאלה הלכתית אם הוא לא קיבל את התשובה מרבותיו. בעיניים של רבי עקיבא, או שלנו, אני אגיד תלמידי רבי עקיבא, הצביון הזה של לימוד תורה של רבי אליעזר מאוד מאוד אפור, יבש, נטול גוון. בעיניים של רבי אליעזר הוא טהור, שקוף, מזוקק ויותר מזה. כיוון שאני בור שמלא במים, אני לא בור, אני מים. ואם אני קיבלתי את תורת רבן יוחנן בן זכאי ורבותיו, אז אני כשני ספרי תורה שנגללים. אם אני עוצר בתוכי תורה, אז מה אני? תורה. נכון, אני כלי, אני צינור. אני כלי בלי לזהם את מה שעובר דרכי. נקי. אבל ככל שאני נקי לטובת המשימה והשליחות שעוברת דרכי, אני כלי לשליחות, אני השליחות. כלי לתורה, אני התורה. אני דבק בשליחות הזו, ונעשה חלק ממנו. באופן טבעי, המעבר של רבי אליעזר מהעולם הזה לבין העולם הבא, העולם הזה שדומה לפרוזדור, לבין הטרקלין, בחוויה של רבי אליעזר, הוא כל החיים שלו היה בטרקלין. רק העיניים הקטנוניות שלנו חוות את העולם הזה בתור עולם של תורח ושל עמל, אני אומר במנגינה הזאת, בשעה שהעולם האמת הוא עולם של בהירות ושל טהרה ושל נקיות. בעיניים של רבי אליעזר זה תלוי בך. אם אתה חי את העולם הזה בתור עולם של תורח ושל עמל, שמנותק מהעולם הבא, אל תתפלא שזה קושי. אבל אם אתה חווה את העולם הזה בתור עולם שמכין לשבת, שתרחה בערב שבת, אז העולם הזה הוא שבת. העולם הזה הוא תורה. הוא כלי לתורה שניתנה מהשמיים, והוא כלי לתורה שתעלה בחזרה לשמיים, ואתה חלק מהתנועה הזאת, מהשמיים אל השמיים, אתה בשמיים. אתה התורה. ואתה רבי עקיבא אצלי 13 שנה. והיה נדמה לי, אני מוסיף עכשיו נופך משלי, מה שנדמה לי, שמונח במה שהירושלמי אומר. 13 שנה אתה לומד אצלי בבית המדרש. ואתה שותה בצמא את כל הדברים. היה נדמה לי שאתה זה הבא שיקבל את התורה הזו, את המים האלה, את הבור הסוד של הדור הבא. ואז אתה מצביע ואומר, יש לי קושיה. יש לי קושיה. מי? שאלה אולי יש מקום לשאלות אצל רבי אליעזר. אבל קושיה? כלומר, אני חושב אחר. ברגע הזה הכרעת שאתה לא צינור להעביר דרכו את התורה, אלא אתה, יש לך מה להגיד. עכשיו יש לך הרבה מה לחדש. לא אמרתי שאין לך מה לחדש. אתה יכול לחדש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. אתה יכול שמשה רבנו לא יבין מה אתה אומר מרוב שאתה מחדש. השם ישמור. אם משה רבנו לא יבין. אני אומר, רבי עקיבא יחדש. אבל רבי אליעזר היה אומר על זה, השם ישמור, אם משה רבנו לא מבין, אז כנראה שאתה התרחקת. בשחיטה שבתני, באותו רגע, בשחיטה תאמית אותו. אז הכרעת שיש פער בין התלמיד לבין הרב, ובין הטרקלין לבין הפרוזדור. ובעוד שהחיים שלי יש בהם רציפות בין ערב שבת לשבת, ובין החיים לבין מה שאחרי המוות, אצלך הכרעת שיש פער. שבשבת עושים את המצווה של ברית מילה, ועושים את המצווה של קורבן הפסח, אבל את ההכנות לא. אמרת שההכנות לא דוחות את השבת. אצלי ההכנה למצווה היא כמו המצווה הזאת. ההכנה לקורבן היא כמו הקורבן. ההכנה לעולם הבא היא כמו עולם הבא. באמת. מכשירי אוכל נפש הם אוכל נפש והם דוחים את יום טוב. מכשירי מצווה הם כמו המצווה, ואם המצווה דוחה את השבת הם דוחים את השבת. ואצלך, אצלי כל השבוע הוא שבת. ואצלך, בין שישי לשבת יהיה עצבים. אבל גם החיים של רבי אלעזר לא היו גן עדן. בעינינו. לא, זה להיות בחרם בעצמו, מה באתם, הוא סבל מה? בעינינו הוא בסדר. בעיניו הוא לא סופר אותו. הוא לא סופר אותו. עם מי הוא נמצא בבית מדרש שלו? לא. עם הקדוש ברוך הוא, עם השמיים. הוא תלמיד של השמיים, של רבותיו, ורק להם הוא נותן חשבון. הוא דואג להם. מה יהיה איתם? מה יהיה עם עם ישראל בדור הבא? הוא באמת דואג לתורה. כי מה יהיה עם התורה אם אין תלמידים שילמדו את התורה? שלמדו מהתורה רק כמכחול ושפופרת. זאת נקודה מאוד עמוקה.
רבי אליעזר שאנחנו פוגשים אותו פה, הוא לא סובל. הוא כל כולו נשאב לתוך הדבר שבשמו הוא חי. ורבי עקיבא חולק. רבי עקיבא, אני מנסח בשפה עכשווית, רבי עקיבא אומר רבי אליעזר, זאת מדרגת חיים שאנחנו לא מסוגלים. בואו נקרא את זה בשפה של הזוהר. תנו רבנן, הזוהר גם הוא מספר את סיפור פטירתו של רבי אליעזר, גם הוא מספר שרבי עקיבא ושאר התלמידי החכמים מסביבו של רבי אליעזר, אבל באופן לא מפתיע, בעוד שהבבלי אומר הם עסוקים בענייני הלכה של טומאה וטהרה, בזוהר הם עסוקים במשהו אחר. תכף תראו. כשחלה רבי אליעזר הגדול, ההוא יום הערב שבת היה. והושיב לימינו את אורקנוס בנו. הגיבורים הם אותם הגיבורים, התזמון הוא אותו התזמון, אבל הסיטואציה היא קצת אחרת. היה מגלה לו עמוקות ונסתרות, והוא לא היה מקבל בדעתו, משום שהיה חושב שהוא כמטורף בדעתו. את הסודות, אורקנוס חושב על רבי אליעזר, שהוא כבר אומר לו עכשיו דברים ככה לא אנושיים. הוא מנסה לגלות לו את הסודות של התורה, הוא אומר זה גדול עליו. עד שהם יושבים, הוא אומר, אז נכנסו חכמי הדור לבקר אותו. קילל אותם על שהם לא באו לשמש אותו. שהרי שנינו גדולה שימושה יותר מלימודה. שימושה, עניין קטן או עניין גדול. שאתה משמש מישהו, אז אתה קטן והוא גדול, או שאתה הופך להיות כלי לדבר הגדול ואתה חלק ממנו. עד שבא רבי עקיבא, אמר לו, עקיבא, למה לא באת לשמש אותי? אמר לו, רבי, לא היה לי פנאי. אמר, תמאה עליך אם תמות מיתת עצמך, כי ליל אותו מיתתו תהיה קשה משל כולם. בחר רבי עקיבא ואמר לו, רבי, למד אותי תורה. או לפני אורייתא, למד אותי תורה. מה שהיה היה, עכשיו אני רוצה ללמוד תורה. פתח פיו רבי אליעזר במעשה מרכבה. באה אש והקיפה את שניהם. אמרו החכמים שמע מינה, אנחנו לא ראויים וחטאים לכך. יצאו הם, נשארו, רק רבי עקיבא ורבי אליעזר לומדים מעשה מרכבה. היה מה שהיה, הלכה האש, לימד אותו בבארת עזה 300 הלכות פסוקות בענייני נגעים. לימד אותו 216 טעמים של פסוקי שיר השירים. בשיר השירים יש 216 פסוקים. אז אחרי שהוא לימד אותו מעשה מרכבה, ולימד אותו הלכות טומאה וטהרה של נגעים, עבר ללמד אותו שיר השירים. ערב שבת לפני כניסת שבת. והיו עיניו של רבי עקיבא מורידות מאוד. וחזרה האש כמו בהתחלה. כשהגיעו לפסוק הזה, שמחוני בעשישות, רפדוני בתפוחים כי חולת אהבה אני, לא יכול לסבול רבי עקיבא, הרים את קולו בבכי וגם. ולא היה מסוגל לדבר מיראת השכינה שהייתה שם. אז זו שם את הנקודה שבה רבי עקיבא אומר, אני לא מסוגל יותר, בפסוק שאומר, רפדוני בתפוחים כי חולת אהבה. קודם כל בפשט, שאין פשט בזוהר, אבל קודם כל בפשט, יש פה מחלה. רבי אליעזר חולה. ורבי עקיבא חושב שהוא חולה עצוב. אומר לו רבי אליעזר, אני חולה. גם רבי עקיבא חולה. ואת זה הוא למד, הוא לא למד. רבי עקיבא אמר שיר השירים שהוא קודש קודשים. ברור. אז זה קודם כל במובן הכי פשוט. לתפוס את האפשרות שהמחלה עם החולשה של הגוף היא חולת אהבה, היא ביטוי של קרבת נפש של האדם לאלוקיו, לא נתפס. לא נתפס, רבי עקיבא לא מסוגל. לא רק רבי עקיבא, כולנו לא מסוגל. רבי עקיבא אומר, זה אני לא מסוגל. אבל במובן היותר עמוק קורה פה עוד דבר. המחשבה הזאת, שמחוני בעשישות, רפדוני בתפוחים. הסמכות האלה הם ביטוי לחולשה או ביטוי של הרחבה. המעבר הזה שהולך להיות בין החולה לבין מה שכבר לא חולה, כבר מת. הוא ביטוי של היעדר חיים או של תוספת חיים. רבי אליעזר מלמד אותו בצורה מאוד מאוד סודית את מעשה המרכבה. מעשה מרכבה שהקדוש ברוך הוא כאילו רוכב ומנהיג את העולם. וכל העולם כולו הוא ביטוי לאלוקות. לא רק איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. לא רק איך רשע וטוב לו, צדיק ורע לו. מלמד אותו איך הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם. וכל מה שקורה כאן הוא כולו מרכבה לשכינה. ובמרכבה אפשר לראות את השכינה. ויש מקיפה את רבי אליעזר ורבי עקיבא מפני שהחכמים לא יכולים לסבול את זה. הוא מגיע כי חולת אהבה אני. רבי עקיבא אומר מסוג. ויחד איתו אומרים כולנו, אין הלכה כרבי אליעזר. אי אפשר בעולם שלנו לאדם רגיל, כמותנו, לחיות את החוויה הזאת שיום שישי וההכנות לשבת הם כמו שבת. אי אפשר. וההכנות לפסח חגיגיות עם בגדי שבת, בגדי הפסח,
לנקות מתחת לשולחן, מתחת למיטה, אנחנו לא חיים בחוויה הזו, לא מסוגלים לחוויה הזו. לחוות את העולם שלנו כאילו אם אני לומד תורה עכשיו אני צינור, ודרכי מתגלה רבן יוחנן בן זכאי ומשה רבנו, ואני כלי לשכינה, כלי לתורה, ואני תורה, וידיי כשני ספרי תורה, זה לא ברמה שלנו. לחיות את העולם הזה כאילו כולו פרוזדור לטרקלין, ואנחנו כבר בטרקלין, כאילו הקדוש ברוך הוא כבר כאן, ואנחנו כבר בעולם האמת, גדול עלינו. אנחנו חווים את הכאן ועכשיו, והוא נוכח אצלנו. ויש את היד, ויש את הדרך. ויש את הפרי, ויש את העץ. ולעץ יש טעם של עץ. ולדרך יש טעם של דרך. וליום שישי יש את היחסה של יום שישי. יש לו גם את התענוג שלו, אבל יש לו גם את המתח של יום שישי. ולהכנות לפסח יש את המתיחות שלהם. אבל היום, שאנחנו לומדים על רבי אליעזר, אני מרשה לעצמי להגיד גם את המשפט הבא. אין הלכה כרבי אליעזר, הלכה כרבי עקיבא. אבל הלכה כרבי עקיבא שהוא תלמיד של רבי אליעזר. ואף על פי שרבי עקיבא הכריע שמצוות דוחות את השבת, אבל מכשירי המצווה הם לא כמו המצווה עצמה. ומכשירי אוכל נפש הם לא כמו אוכל נפש בעצמו. אבל הוא ספג לרעיון של מכשירי אוכל נפש שישאר בפני עצמו. יהיה הבדל. והחגיגה של החג עצמו תהיה חגיגה בפני עצמו. והשמחה תהיה שמחה של חג, בעוד שעכשיו אנחנו עוד לפני. אבל הלפני יש, הוא מקבל את הערך שלו מהיד. וכשאני הולך במסע לקראת ירושלים הבנויה, לצעדים לקראת ירושלים, אני לא חווה את עצמי כאילו אני כבר בבית המקדש. אבל אני בדרך לשם. והדרך עצמה נושאת משהו מן האופי הזה. רבי עקיבא הוא לא ממשיך את רבי אליעזר, אבל הוא קיבל משהו מרבי אליעזר. משהו מהעומק של השייכות של המכשירים אל היד, נדבק גם ברבי עקיבא, וגם באופן שבו הוא מלמד אותנו את מכשירי המצווה. עכשיו, זה יכול להיות בזה שאולי לא בגדי חג, אבל עם מוזיקה של חג. ואפשר שאת ההכנות לליל הסדר נעשה לא רק בתאומים כאלה, מי מבשל את מה, ומי אחריותו של מי, ומי מכין איזה חלק לליל הסדר. אפשר שמשהו מהביחד יהיה בערב שבו אנחנו יושבים רגע ביחד, איש ואישה עם הילדים, ועושים שיחה. הכנות למתחים של ליל הסדר. זה המנהג, כשיושבים משפחה ביחד, אנחנו גם יש לנו על מה לריב, זה ברור. אבל אפשר להתכונן לזה. נפגשים קודם כל, להגיד אנחנו אוהבים אחד את השני. עכשיו בוא נתכנן. וההכנות יכולות להיות לקנות, ולהרגיש משהו מהריח של החג כבר בקניות. איך נגיד את זה ככה? לחוות את התור בסופר, כשאנחנו עומדים, יש תור של יום רגיל, יש תור של ערב שבת, ויש תור של ערב חג. זה, לחוות את זה כאילו אנחנו כבר עומדים בכותל. אותה צפיפות, נכון? אותם אנשים, רק לא אותם בגדים ולא אותו תזמון. כי בערב חג אנחנו לחוצים. משהו. מה זה? מזמינים באינטרנט. אז זה תלונה אחרת. עד שהוא מגיע, ושהוא הביא את הדברים של השכיין. זה אותו רעיון, רק בלי התור. לחוות את זה, כאילו אנחנו נזכרים, כאילו אם הייתי יכול, הייתי אומר ללכת לסופר עם דיסקית שיש עליה תמונה של הכותל, של הצפיפות של הכותל. הצפיפות, הרי זו אותה צפיפות, נכון? שהם אוהבים את החג, ואתה אוהב את החג, אבל אתה ממהר וגם הוא ממהר, נכון. אבל שמשהו מהטעימה של החג, של החגיגיות של החג, ילך איתנו לסופר. ילך איתנו להכנות לחג, ילך איתנו לתאומים המשפחתיים. הרעיון הזה שיש משהו, זה לא רק שחייבים הכנות כי אחרת לא נגיע, אלא שמשהו מהשבת מקרין על ערב שבת, ומשהו מהתפילה מקרין על ההכנות לתפילה, ומשהו מהחג, חגיגיות והשמחה של החג, מקרין על מה שלפניה, והוא גם מה שילך איתנו אחרי, זה מונח בתוך מה שהתורה ציוותה ושמרתם את המצוות. זה מונח במיקחו בעשור. זה מונח בזה שכדי שתצאו ממצרים בליל הסדר, אתם תעשו את הפעולות שמבטאות את זה שאתם כבר לא שם. הרי לקחת את השה הזה לעיני מצרים, זה להגיד אנחנו כבר לא עבדים. זה עוד לא הקורבן, אבל זה להגיד אנחנו כבר קצת מאחורים ברגע שאנחנו מסוגלים לחלום על זה ולתכנן את זה. אנחנו כבר קצת שם. אנחנו קצת בארץ ישראל כשאנחנו אומרים לשנה הבאה בארץ ישראל. אנחנו קצת בבית המקדש כשאנחנו מתפללים על זה ומייחלים לזה וצועדים לקראת זה. זה עוד לא אותו דבר. אנחנו חיים פער בין היעד לבין הדרך, בין המימוש לבין החלום. אבל יש אפשרות שהדבר הזה, היעד הגבוה הזה, מקרין על. רבי אליעזר חי בעולם שאין בו בית מקדש. וגם אין בו מדרגות. הוא
חי בלי הדרגה, הכל אצלו בשיא. אצל מי שמוכן. אין דרגות. אצל מי שמוכן. כן. ומי שלא, אין דרגות. מת בייסורים. נכון, ממש. כמו שהם דיברו אותו דווקא הם בדרכים. קודם כל בסיפור, הוא בכינוף מפני שהוא חולה, וגם הם המכובדים, אז מכניסים אותם, והם בנידוי, אפשר באותו חדר. אבל זה נכון שבהקשר הזה הכינוף הוא יותר פנימי מהטרקלין, הוא לא פרוזדור. הכינוף כאילו הוא חדר השינה, או משהו כזה, החדר הפנימי. כן, והוא מכניס אותם אליו, אבל הוא בוחן אותם, מה טיב היחסים בין בחוץ לבין הבפנים. כשאצלו זה בית אחד, אצלם. אני חושב שהם לא חשבו על הדין. יכול להיות. גם יכול להיות. להיום נדמה לי שזה הפער שביניהם, שנשאר, והנידוי מבטא אותו. יש פה משהו מאוד מעניין שהגמרא מביאה, שלא מזכירה את דעתו של הבן על אביו. ולא דעתו של האבא. אני חשבתי שאיך הבן אומר שדעתו נטרפה בפני אנשים אחרים. זה מאוד קשה שבן יגיד דבר כזה על אביו. אבל מה שיפה זה שהיא לא מזכירה, כאילו רבי אליעזר רואה שזה שיצא מחלצה לא יכול להמשיך את דרכו. מי שבעצם הכי קרוב אולי זה רבי התלמיד, שגם הוא בסופו של דבר חושב אחרת. יש לו, גם בקרבה שביניהם יש איזה גבול, ובכל זאת משהו הוא מקבל. אז מה אני מאחל לנו? אני מברך אותנו שאנחנו נמצאים בערב שבת, שהיא ערב של הפסח, שממשמש ובא. אני לא מברך אותנו שנהיה רבי אליעזר. לא עם החריפות, ולא עם חוסר יכולת להתפשר, חוסר נכונות להתפשר. אני מברך אותנו שיהיה בנו משהו מרבי אליעזר, שהוא ישאיר בנו איזה חותם. שמשהו מהאפשרות הזאת להיות צינור ולהיות, להרגיש ולדעת שכשאנחנו צינור למשהו גדול, אנחנו חלק מהדבר הגדול הזה. חלק מדבר גדול יכול להיחשב דבר גדול, מאוד. כשאנחנו עסוקים בדבר שהוא חלקי והוא בדרך אל, יש גם טעם ממשי של פרי. לא צריך לברך על זה שהחיינו על התור בסופר, אבל אפשר גם לא לברך על זה ברוך דיינו. תכיר את זה ככה. מה זה? משהו, שיהיה ריח, שגם העץ יהיה ריח של הפרי. וזה כאן אני מברך אותם. כל התור נשמע ברפאים. לא, זה, שנזכה. בקיצור, שני שבת שלנו. יישר כוח. זה כבור. אז אי אפשר לרשום בזה, אז אי אפשר לכתוב בכל המועד. זה לא דבר העבד.